ואייק, אני הבאתי אותך הנה, לא בגלל לאון יוריס, לא בגלל אוטו פרמינג'ר, bless them all. אני רוצה להגיד לך תודה שהצלת את אבא שלי מאירופה. אנשים כמוך, רב חובל של ספינה בשם הילדה, הביא את אבא שלי לארץ. אז אני לא יודע מי היה שם הקפטן, לך אני אומר תודה אייק. עננים על ראשנו הרוח איתן, המלאכה נעשית חי שמיים. נרים כוס קפיטן של ברכה קפיטן, עוד נשוב ניפגש על המים. אלמונית קפיטן היא הדרך הזאת, ובלוידים אינה מפורסמת, ואם איני כיום רשומה במפות, בהיסטוריה ודאי נרשמת. על הצי הלזה האפור הקטן, יסופר עוד בשיר ורומנים. ייתכן כי בך קפיטן, קפיטן, יקנאו עוד הרבה קפיטנים. את עמל בחורינו סודלי יעטוף, חלב נברך כאל לחם. הן ראית כיצד מספינות שבחוף, הם נושאים את עמם עלי שכם. עננים על ראשנו הרוח איתן, המלאכה נעשית חי שמיים. נרים כוס קפיטן של ברכה קפיטן, ועוד נשוב ניפגש על המים. יום יבוא, ואתה תשב בזווית של בונדק, סב על בקבוק של קיאנטי, ותחייך ותירק חתיכה של טבק ותאמר, כן חברי, הזקנתי. כן ראיתי רבות בעולם העגול, אך אזכור את חי סנטה מריה, איך נרטבתי בחושך כמו תרנגול, אותו לילה על חוף נהריה. אז תצחק, לא הועילו ספינות המשחית, לא השפיע הרדאר אפילו, ותסיים את פסוקך בקללה איטלקית, בחוצות עמל יאפילו. כך יהיה, ולכן אל רוח איתן, לחיי הסיכון והפרח, לחיי הספינות הקטנות קפיטן, לחיי הספינות שבדרך. אייק, הבאתי אותו, בגלל שאנחנו מכירים את אקסודוס מסרט קולנוע מטופש, ששם המעפילים יורדים בחוף, והולכים לקיבוץ, ומגיעים לכלא עכו, שקר וכזב. הבריטים תקפו את אקסודוס, אייק תתקן אותי, שמה היה פרזידנט וורפילד, והיו הרוגים והיו פצועים, הורידו את האנשים מהאקסודוס לשלוש ספינות, החזירו אותם להמבורג בגרמניה. את זה לאון יוריס לקח מאיתנו את האמת. במקום לספר סיפור על יד, הוא שינה את הסיפור העיקרי. אייק, אני יודע שאתה לא אוהב לדבר, אבל אייק אמר שהוא ישמח לענות על שאלות. אני באמת לא נואם ולא מרצה. אני אשמח לענות על שאלות. אני גם מנסה לספר את הסיפור הקצר של האונייה ששמה פרזידנט וורפילד, אקסודוס, יציאת ירוק. האונייה הזאת הייתה לי זכות גדולה להיות רב-חובל שלה, אבל זאת הייתה אונייה שהיא בעצם התחילה את ההיסטוריה המודרנית של העם שלה. כשהיא הגיעה הנה, עוד לא ידענו את זה. שמעתי שיש דבר ששמו פלמח, פלים, והלכתי לקיסריה, הייתה שם גם אחת חנה סנש, שאני הכרתי אותה בשדות ים כשהם עוד היו בקריית חיים. וב-46 באתי ללונדון לשאול מאירוף, שאול אביגור, אביגור נהרג אחר כך זה בלום, והיה שם גם טדי קולק, והם אמרו לי לנסוע לבלטימור, ששם יש איזו אונייה, שהיא נקנתה על ידי המוסד לעלייה. וב-44 היא הייתה האונייה שהפליגה מדנקרק לקלה, ועגנה בקלה, והיה ליד צ'רצ'יל ומונגומרי, ששם היא הציעו אותה למכירה בתור גרוטאה, והמוסד לעלייה קנה אותה, ושלחו אותי לשם לעלות לאונייה הזאת. ההפלגה של האונייה הזאת הייתה די מעניינת, האנגלים הכירו את האונייה הזאת היטב, והיא
היא הייתה בעצם האונייה היחידה שהם ידעו עליה הרבה מאוד זמן לפני שהיא בכלל חלמה לקחת יהודים. זה היה 7 חודשים קודם. אנחנו נפגשנו עם האנגלים בבלטימור ובמרסיי ובפורט-דה-בוק ואחר כך בפורטו ונרה ובלספציה. הם הכירו אותנו יותר ואנחנו אותם, והיינו בתי מרזח והיינו פחות או יותר ידידים, אפשר להגיד. הסיפור של האונייה הזאת היה סיפור שלקח 8 חודשים עד שהגיע ארצה והורידו את הנוסעים ממנה, ובבין החליט לשלוח אותם חזרה לצרפת, והם נשלחו ב3 אוניות קירוש, אוניות מסחר ואוניות מלחמה, ואמרו להם שהם מפליגים לקפריסין, ואחרי זה הם הפליגו לפורט-דה-בוק, ששם האונייה הייתה לפני שהיא הגיעה ארצה. העיתונות כתבה על האוניות האלה מדי יום ביומו, וזה היה בורס החדשות של אותה תקופה. ובסוף כשהם סירבו לרדת, בבין ואטלי החליטו להחזיר את האוניות האלה לגרמניה. מכל all places, דבר שכמעט לא יתואר, ב-47, להחזיר 4,500 יהודים לגרמניה. וגם בן גוריון ביקר שם, אבל הוא לא חשב שאלה הם לוחמים אמיצים, הוא חשב שזה שארית הפליטה שאולי צריך להציל אותם. הלוחמים הכי אמיצים שהיו לנו, ואלה שלא נתנו דם, זה המעפילים שלחמו אחר כך בלטרון, היו בפלמ"ח, היו אחר כך בצה"ל, ששם נחלנו מפלה אחרי מפלה, עם הרבה מאוד הרוגים, עד שפתחנו את הכביש לירושלים. כל הצוות, שזה הצוות יהודי-אמריקאי, כולם יהודים, חוץ משניים, היו ימאים אמריקאים שעלו לאונייה בבלטימור, ואנחנו, הייתה לנו הוראה להתחבא במחבואים שהכנו מראש, וכל הצוות היה במחבואים האלה כשהאנגלים עלו לאונייה, אבל היו חלק שרצו או לראות את קפריסין או להתלוות לחברות שלהם לקפריסין, והם ירדו והגיעו להמבורג במקום לקפריסין. וזה לקח כחודשיים. אחרי שאנחנו ירדנו מהאונייה הזאת, יומיים אחרי זה באו לנקות את האונייה, והיה לנו הסכם שכשהם ישירו שיר מסוים, אנחנו נדע שאפשר לצאת מהמחבואים שלנו, וירדנו כפועלים מהאונייה, והיינו במלון קטן בחיפה ובחושי, היה די מעניין. עוד שאלות, מישהו רוצה לשאול, כי אני חושב שאנחנו צריכים אז אני הבאתי לך מתנה, עוד לא פתחתי את זה אפילו. בינואר השנה, ב-National Geographic, אנגלית עברית, פרסמו את הסיפור של אקסודוס אחרי שאתה סיימת את הפתיחה. החזרה מהמבורג. אז זה בשבילך, יש לך כאן את הסיפור. אני מקבל את זה. זה, תפתח בבית, זה מתנה בשבילך, יש לי פה לדבר.